אחרי כל הסדר והברכות והסימנים והתפילות, ולהמליך את ריבונו של עולם עלינו ועל העולם כולו. וההכנה הרוחנית בעצם של מאלף אלול מגיעה היום לכדי עליית מדרגה, שבו אנחנו מתחברים למקום לימוד האבות. אחר כך, בעזרת השם, לציונו של הרשב"י, קברי אבות. עושה זה במקום לימוד האבות, ואפשר להרגיש איך הכתלים האלה ספגו במהלך אלפי שנים. אין אומה כזאת. זה כל פעם הרגשתי מחדש, שיכולה ללכת ולהגיד, פה לפני למעלה מ-2,000 שנה, למדו אבות אבותיי תורה. למדו תורה, קיבלו תורה. קיבלו את סודות היקום. שזה תמציא את ספר הזוהר. אני רוצה ביחד אתכם לקרוא כמה משפטים. מדרש רבי שמעון בר יוחאי, שמדברים אל כל אחד ואחד מאיתנו. מדברים על הימים האלה. מי מאיתנו לא מפחד? מי לא יירא מיום דין הנורא? כמאמר הפיוט. אז כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, בניי, לא תפחדו מן הדינים, כי אני עומד על הפתח. אומר הקדוש ברוך הוא, בניי יקיריי, אנחנו עומדים בערב ראש השנה, יום הדין הגדול והנורא. אל תפחדו מן הדינים. אני עומד על הפתח לעכב את הדינים מלצאת. אבל תזדרזו ביום הזה ותביאו לי כוח. תזדרזו ביום הזה, ולכן המקובלים היו נוהגים כמה סיבות, אבל אחת הסיבות, זאת הסיבה לקום, להתפעל בנץ, כדי לתקוע בשופר הכי מוקדם שאפשר. יעזור, אומר, תזדרזו, תנו לי כוח, כמו שצריך, ובמה בכל השופר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עומד על הפתח וחוסה מהדינים לבוא ולקטרג עליכם. אבל ככה קבע הקדוש ברוך הוא בעולמו. זה הטבע, זה החוק. שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לתאורות הדלתת, שכל אחד מאיתנו יעמוד וישמיע כל שופר. אחד משמיע וכל השאר שומעים, אבל כל השופר הוא זה שנותן כוח לריבונו של עולם. ולכן אומר הזוהר, צריכים להיזהר בשופר ולדעת את הקול ההוא ולכוון בו. ואין לך קול בשופר שאינו עולה לרקיע אחד, וכל ההמון שבאותו רקיע נותן מקום לקול ההוא. ומה הם אומרים? והשם נתן קולו לפני חולו, חילו. ועומד הקול ההוא באותו רקיע שבא קול אחר, ונועדים יחד ועולים בחיבור לרקיע אחר. ועל כן למדנו שיש קול שמעלה קול, ומהו? הוא קול ההוא של תקיעת שופר לבד, של עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, סוד היום ונורא. כולנו רוצים לצאת זכאים בדין. כולנו רוצים שבכל משפט, בטח למטה ודאי גם למעלה, לא יהיה לנו קטגור, רק סנגור, שיגידו לנו רק דברים טובים. שביום הזה, שהקדוש ברוך הוא פותח את הספרים, שהקדוש ברוך הוא מעביר כל אחד כבני מרון, ביום הזה אנחנו רוצים שריבונו של עולם יראה רק את הדברים הטובים. לברית הבט ואל תפן ליצר. אומר ריבונו של עולם, אני מוכן להיות זה שימנע מהדינים לבוא ולקטרג, אבל אני צריך אתכם בסיפור. מה אני צריך אתכם? אני צריך את כל השופר. הוא אומר הזוהר, שכשיש כל שופר למטה, כל השופר הזה עולה עד הרקיע, אתם צריכים להיות מסוגלים לחוש את זה. כשנתקע בשופר בעזרת השם, אז הקולות הללו בוקעים מהגג של בית המדרש, ועולים עד הרקיע. איפה זה הרקיע? אין לי מושג. ושם עומד הקול הזה ומחכה לקול הבא, וביחד הקולות הללו
כל חילות מעלה מפנים מקום לכל הזה, וביחד הקולות עולים ונותנים כוח כביכול לקדוש ברוך הוא כדי לעמוד ולעצור מן הדינים וכתרג עלינו. ומה אנחנו צריכים מזה אחרי כל? לתקוע בשופר. זה הכל, לתקוע בשופר. אז אומר הזוהר, צריך לדעת את הכוונה של הכל. זה לא רק תקיעה, אלא מה שהתקיעה אומר. ולתקיעה הזאת יש הסבר מאוד פשוט. יש הרבה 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 כוונות, הרבה עניינים, אבל יש הסבר אחד. את ההסבר הזה למדנו אצל בית מדרשו של הבעל שם טוב הקדוש. שנה אחת, אחד מתלמידיו של הבעל שם טוב הקדוש, רב זאב, נתמנה על ידי הבעל שם טוב לתקוע בשופר. איזו התרגשות. לתקוע בשופר, על יד הבעל שם טוב. אמר לו הבעל שם טוב, אבל אתה ואני נשב עכשיו כל חודש אלוהי, נלמד אותך את כל הכוונות. אז תבוא מוכן, לא רק לתקוע, אלא לכוון. בא הבעל שם טוב, מלמד את רב זאב, רב זאב כותב, ומקדיש זמן, ומשקיע, ועורך טבלאות, והוא מגיע עם המחזור שלו, עם הדפים מונחים בתוך המחזור, כל תקיעה בדיוק מה הכוונה שלה, לא לפספס אף דבר. קצת אחרי ההפטרה, רץ רב זאב למקווה. בכל אופן, טבילות לפני התקיעות. וכשהוא מגיע מהמקווה, הוא ניגש על העמוד, הוא פותח את המחזור, והגבאי דופק על השולחן וצועק למנצח, לבני קורח מזמור. נהיה לו חושך בעיניים. הוא לא רואה את הדפים. ומצליח לבני קורח אחד, שתיים, שלוש, מדפדף, דף, דף, מתחיל להפוך את המחזור, מסתכל על איזה נפל למטה. הציבור כבר בפעם החמישית למנצח לבני קורח. עוד פעם שישית, פעם שביעית, והוא מבין שזהו. פעם שביעית, והוא צריך להתחיל להגיד פסוקים מן המיצר קראתייה, ברכות ותקיעות. מה יעשה? ונהיה לו חושך בעיניים, וצער, ואיזה בושות. הבעל שם טוב עומד לידו, הוא מתקיע. הוא אומר, תקיעה, שברים, תרועה, הוא יראה שהוא לא מכוון. הדבר הזה שובר את ליבו בצורה כזאת. שהתקיעות יוצאות מלב שבור, עם צער, עם געגוע, עם בושה. בסוף התקיעות, אחרי כל התפילה, אחרי 101 קולות, ניגש הבעל שם טוב, רב זאב, לוחץ את היד, אמר לו כתיבה וחתימה טובה, יישר כוח. ואגב, הנה הדפים שחיפשת. הוא מוציא את הדפים. והרב, אמר לו הרב, עם הכוונות האלה אפשר לפעול נצורות. אבל עם הלב השבור שלך, שוברים את כל המנעים. תקיעה, שברים ותרועה, שנותנים כוח לריבונו של עולם, זה הלב השבור. התרועה, תרועים בשבט ברזל, ככלי יוצר תנפצם. לבוא לריבונו של עולם להגיד לו, הרי אני לפניך ככלי מלא בושה, אבל עם תקווה גדולה, עם תקיעה גדולה, עם תרועה גדולה, עם אמונה גדולה, שהשנה הבאה תהיה שנה טובה יותר, מתוקנת יותר, טהורה יותר, מלאת שאיפות יותר. עם זה אנחנו נותנים כוח לריבונו של עולם. אומר הזוהר, בניי אל תפחדו מיום הדין. אני עומד לכם בפתח. אתם אבל תביאו את הלב שלכם. כשאתם תביאו את הלב שלכם, אומר ריבונו של עולם, אני אהיה הסנגור אתכם. אז אנחנו עכשיו נכנסים באמת לערב ראש השנה, דיברנו על ההכנות הנדרשות.
על פעולות הנדרשות. עיקר הדבר שנדרש זה הלב שלנו. ייתן השם שבאמת החיבור הזה בין כולנו, והחיבור הזה לאבותינו הקדושים שלמדו פה, שנתמנו בכל האזור, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוחות, שהשנה הבאה תהיה שנה, כמו שומע הרבי מלובביץ', מתוקה במוחש ובמורגש. לא רק שכל מה דוד רחמן הייתה מביא, אלא שנראה ונרגיש בפועל איך הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים לכל עת ובכל זמן. ובעזרת השם אנחנו מביאים את הלב שלנו לריבונו של עולם, הוא זה שמליץ טוב בעדינו, בעזרת השם.